וחשוב ויאה לקרוא לבניין היפה הזה, שגם תוכנו יהיה יפה, שגם הפעילויות שבו יהיו ראויות על שמו הטהור והטוב של יצחק רבין עליו השלום. אם אנחנו אומרים בהקשר אחר, שמך נאה לך ואתה נאה לשמך, הבניין הזה על שמי הוא נקרא, ושהשראתו של האיש הגדול תהיה על הבניין. אני רוצה לברך את תושבי אופקים ואת הנשים מסן פאולו, את קרן היסוד, ובוודאי את ראש העיר ואת עיריית אופקים. תצקו תוכן טוב בבניין הזה, והבניין הזה יהיה להוספת תרבות, תרבות ישראלית אמיתית באופקים, להוספת ידע, להרחבת תרבות הנשמה ותרבות הגוף, על מנת שאופקים תתקדם, תגדל ותהיה לעיר יאה בנגב כולו. ואם דוד המלך אמר פרק תהילים, שובה השם את שביתנו כאפיקים בנגב, נאמר אנחנו כאופקים בנגב. Hoje é um dia de festa para Ofakim, é uma alegria especial, e considerando tudo o que passou. אני מתכבד להזמין את גברת רחל בראודה מחברת המתנסים, השואה רחל בראודה, אינטידנט כקורדנו, סנטוס קומוניטריו, אין זמן. אני שמחה לברך אתכם בשם החברה למתנסים, השותפה יחד עם גופים נכבדים נוספים בפתיחתו של אולם כה מכובד ומרשים. החברה למתנסים הצועדת מזה 25 שנה יד ביד ביחד עם אופקים ותושביה, תשמח להמשיך השותפות כדי שהמבנה יתמלא בתוכן ובעשייה לרווחתם של תושבי אופקים. אני מאחלת לכם המשך הצלחה וידיעה שבאמצעותם של אנשי המקום, עובדי המתנס ותושבי העיר יחדיו, פעילות תרבותית חברתית עשירה תהדהד בין כותלי האולם. המשיכו להצליח. Agradece de novo o que está sendo feito, o que vocês fizeram. Ela está certa de que aqui as atividades estarão à altura. Ela também salientou todas as pessoas e grupos dos centros comunitários que participam fazendo realizações e dando vida aos centros comunitários, porque não é só um problema de edifício. Existem orçamentos, atividades, e eles ajudam muito em absorver todos esse tipo de atividades. Tudarva. Anato Nishma, Keta Musicali, Saxofone, Yuli Kushnir. Yuli Kushnir, Saxofone. Bakasha. Tudarva, Yuli Kushnir. Bekavod Mujuchat, Yimura Especial, Mekabet, אני מזמין את כעת להרבין רב כבוד. כבוד ראש העיר מיכה הרמן, הממונה על המחוז מר שלום דנינו, דוקטור ברוך גור, מנכ"ל קרן היסוד המלבית היהודית המאוחדת, חברת אדלשטיין, חברות מסאו פאולו, הנשיאה היוצאת נינה שלום, הנשיאה הנכנסת קטי בורגר,
מאופקים, והחברות מסאו פאולו, שאותן ואת ההתלהבות שלהם ואת היכולת שלהם להרים דברים, אני פגשתי בסאו פאולו, כי הייתי איתם שם ומצאתי איזו קהילה מאוד מיוחדת, ששם אנשים מאוד חזקות, מאוד פעילות, מאוד דינמיות, כמעט שולטות בקהילה. משהו די חריג, הייתי אומרת, ולא במקרה, הם כאן קבוצה מאוד גדולה שבאה לחוק איתכם את פתיחת המתנס, שזכיתם לו בגין ההחלטה שלהם. אני חושבת, יש לי כמה דברים לומר לכם. אני חושבת שמי שאי פעם אמר שאנחנו פה יכולים להסתדר בלי התרומות של יהדות הגולה, צריך לנשוך את הלשון שלו. זה לא נכון ולא יהיה נכון אף פעם. ממה שתמיד תמיד אנחנו נרצה את השותפות של יהדות הגולה דרך קרן היסוד, דרך המגבית היהודית המאוחדת, דרך הבונדס, בדרכים שונות, כל מיני קבוצות ידידים של כל מיני מפעלים בארץ. אני לא חושבת שאנחנו היינו יכולים לבנות את מדינת ישראל כפי שהיא בלי עזרת יהודי הגולה. אני גם לא חושבת שאנחנו צריכים לבנות את מדינת ישראל בלי עזרת יהודי הגולה. אני גם חושבת שהתרומה הזאת היא קושרת אותם לישראל. הנה הם באו כדי להיות כאן היום באופקים. אולי אחרת לא היו באות. זה בדיוק הקשר והדרך לקשר בינינו לבינם, בינם לבינינו. יש לנו אחריות הדדית. אנחנו מרגישים מאוד אחראים להם, לביטחונם ולשלומם. אני חושבת שישראל נתנה להם המון, והם מחזירים לנו בנדיבות. היום אחת באוטובוס שאלה, אנחנו ניתן לכם, פנו אליהם לעוד איזה מבצע של האצטדיון, אני חושבת, אנחנו ניתן לכם, מה תיתנו לנו? רציתי לומר לה, גברת יקרה, חברה יקרה, את מקבלת כל הזמן. עצם זה שיש מדינת ישראל, בית לעם היהודי, זה מה שאת מקבלת. זה מה שנותן לך ביטחון לחיות בסאו פאולו. זה נותן לך ביטחון כיהודייה בסאו פאולו. כי את יודעת שיש מדינת ישראל. ובכל זאת, המון המון תודה לחברות מסאו פאולו, שעזרתם להקים את הדבר הנפלא והנהדר והחשוב ביותר הזה. כשיצחק רבין בא לי, נהיה ראש ממשלה ב-1992, הוא אמר, אנחנו נשנה סדרי עדיפות. אני, הוא לא אהב להגיד אני, הוא היה אמר אנחנו, אבל אולי באותו הלילה שנהיה ראש ממשלה, הוא אמר בפעם האחת אני. אני אשנה סדרי עדיפויות. אנחנו נפנה את המשאבים שלנו לחינוך, לבניין, לתעשייה, לעלייה, לתיירות, לכבישים. אנחנו נעשה שלום. וכשיצחק רבין אמר שהוא יעשה שלום, זה היה אחד מהעדיפויות שלו. לא רק שלום, לא רק ביטחון, גם תמיכה במקום כמו אופקים. והוא ידע בדיוק איפה יש מקומות שזקוקים לתמיכה מיוחדת. ולא במקרה הוא בא לאופקים, מיקד את הבעיות שלה ונרתם לעזרתה ביתר סט. ראה שיש כאן יישוב עם הרבה בעיות, עם הרבה עלייה, עם מצוקה כלכלית, עם חוסר עבודה, לאופקים צריך לעזור, והוא עזר. נכון, מיכה? אני חושבת שכל דרכו של יצחק רבין
אנחנו יכולים היום לדבר גם על 50 שנה של מדינת ישראל, וזו הייתה גם 50 שנה, לצערי לא 50 אלא רק 47, כי לפני שנתיים וחצי הוא כבר נרצח, אבל כל השנים האלה הוא היה קודש כל כולו, כל כולו, מהבוקר עד הערב, לשירות המדינה, בתחילה בצבא, ואחר כך בעשיית השלום, כשהוא נסע לוושינגטון, ואחר כך כראש ממשלה, כבר אז כראש ממשלה פעם ראשונה, מודע לבעיות המיוחדות, הכלכליות, החברתיות, עסק בכולם. אבל הכיר בעובדה שאולי השלום הוא מענה לחלק גדול מאוד מהמצוקות שלנו. כשיש שלום, יש גם רווחה. כשיש שלום, ותסלחו לי אם אני עכשיו אומר משהו, כשיש שלום, יש גם ביטחון. והשלום הוא התנאי לביטחון, ולא להפך. ואל יגיד איש שיצחק רבין לא היה מודע לבעיות הביטחון, כי לא היה מי שיותר ממנו היה מעורב בבעיות הביטחון, בבניין צבא הגנה לישראל, במלחמות ישראל. ניצח את מלחמת ששת הימים כמפקד צבא הגנה לישראל. ידע בדיוק את ערכו של מדבר סיני ושל הגדה המערבית ושל רמת הגולן, ואמר, אנחנו נחזיר שטחים תמורת שלום, כי השלום הוא המענה לכל. לצערי, לדאבוני וליגוני, על מזבח השלום, בדרך השלום, רצחו אותו. עד היום אני שואלת, אם אלוהים רצה את הקורבן הזה, את היצחק הזה, כפי שהוא רצה שאברהם יקריב את יצחק לעולה, ואז אצל אברהם היה פתאום העין. ועכשיו, בלילה ההוא, בלילה הנורא ההוא, ברביעי בנובמבר, איפה היה העין? ולמה היינו צריכים להקריב את האיש הנפלא הזה לקורבן? ובשנת ה-50, שאנחנו חוגגים השבוע, אתם לא תכעסו עליי אם אני אגיד לכם שבלעדיו, ולאור העובדה שהוא לא נפטר, ואז זה רצון אלוהים או הגורל, אבל כאן זה היה רצון של אנשים לרצוח אותו, להסיט אותו מן הדרך. את האיש הנפלא הזה רצחו. כמו שאמר המשורר נתן זך, איפה יש עוד אנשים כמו האיש ההוא. אני... אני מאוד מאוד מודה לכם, לראש העיר, לממונה על המחוז, לכל מי שעשה בעבודה הנהדרת הזאת, שכיבדתם את זכרו בדרך מאוד ראויה לו. אני יודעת שהוא היה, אני חוזרת ואומרת, הוא היה מודע לבעיות של אופקים וחרד לאופקים, ובא הנה לעתים די מזמנות, מפני שזה היה אחד המקומות שהוא ידע שיש כאן צורך לעזרה. ואיפה שהייתה צריכה דרושה העזרה של הממשלה, שם הוא בא. אז אני חושבת שהיום אתם מכבדים את זכרו בצורה הראויה ביותר, ועל כך אני אסירת תודה מאוד מאוד. תודה רבה. Participam do meu problema de traduzir de forma
com pequeno êxito, muito modesto, as lindas palavras que Leia Hagen falou. Eu queria primeiro agradecer a Mika Herman, o prefeito de Joaquim, a dona Leia Rabin, a todas as autoridades aqui presentes do Querenhas e de Joaquim. Eu tenho só uma palavra para falar para vocês todos. Eu tive todos esses anos aqui visitando esse prédio que era físico, que nós estávamos com nossos contribuintes em São Paulo, informando como estava passando aqui uma construção. E hoje, quando nós chegamos aqui para ver toda essa população de Joaquim aqui, aproveitando e nos festejando, e nós estamos vendo como é importante a gente, o que a gente fez, que é tão pouco, mas é tão muito esse calor humano que nós recebemos. Nós agradecemos muito e eu queria muito que a Mira falasse, porque ela tem muito mais facilidade de poder passar para vocês em hebraico, que a gente não, eu não posso. Mas antes de passar a palavra para a Mira, eu gostaria que a Nancy viesse oferecer um livro de São Paulo para o prefeito, o seu Mika Herman, e a Lilian Nigri, que venha para dar um livro para a dona Leonia. שהשותפות הזאת עוזרת לנו ולכם.
אני חושבת שאפילו עוזרת יותר לנו, בגלל שנותנת לנו את האפשרות לעבוד את היהדות שלנו, לעבוד את הציונות, לדפוק בדלתים ובדלתות של אנשים שתורמות לנו, ולספר להם שבמדינת ישראל קיימת עיר כמו אופקים, עם בעיות שיש באופקים, ולפתוח בפניהם את הדלת ואת האפשרות לעזור לנו. אני חושבת שזו מצווה גדולה מאוד, שאתם נותנים לנו. בוא, אני לא רוצה לקשקש עד הרבה, אבל יש לי משהו ממש כזה מהלב. יש לנו כמה מהתורמות שלנו שהגיעו איתנו ביחד, ומגיע להם המון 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 מחיאות כפיים. לשכנע אנשים בדרך כלל זה קשה. אז כל הכבוד לבחורות האלה. ובהזדמנות חגיגית זו, בשם של כולנו ובשם של כל הקהילה של סן פאולו, רציתי לאחל לכל התושבים של אופקים חג עצמאות שמח, ולכל מדינת ישראל וכל היהודים שבעולם. אני רק אנסה לתרגם קצת לבחורות את מה שאמרתי בפורטוגזית. בואו, ילית זמיג הזה, בואו, עושה סופר ברבי. את אותו אמוציונדה, כי הוא פרסיזר אבו דוסקלמנטיס בדורלי. הוא רפורסי הספלנדס בסיום הרבים, כיפה לא דפרסריה. לנשים הנפלאות הללו, בשמכם כמובן, בשם תושבי אופקים כולם, לנסיעה היוצאת ולנסיעה הנכנסת, וכל הנשים הנפלאות שהגיעו לכאן ותרמו את האולם הזה, תמונה נפלאה של צייר, בשם אחד לוי ממרחבים, שצייר את זה בפה. זה יהיה להן אצלן למשמרת ולמזכרת מהערב הזה. סיום החלק הפורמלי של האירוע הנהדר הזה, אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות ולברך כמה אנשים שתרמו לאדריכל שיושב איתנו בעולם, אדריכל תדהר, נמצא כאן איתנו, לצוות של חטיבת הבנייה של הסוכנות היהודית, כמובן לכל אנשי המתנס, המנהל, לצוות שלו. נזמין כעת את צוות המורים להצטרף לחניכים, כי אנא קיבלו אותם.
להזמין את האיש אשר הוא מנצח והדפיק ועזר בביון ובתכנון של העולם המיידר הזה, מנהל אשכולות תרבות של המתנ"ס אופקים, מיכאל גפנר. Queria dizer aos amigos de São Paulo que essa pequena orquestra é muito jovem. Ela tem alguns meses de preparo e é a primeira vez que eles estão aparecendo em público.